ענן, שלום. היי, זה גידי, אפשר לעלות? בטח. אני עם המשפחה פה. תעלו. המורחבת. תעלו, תעלו. וגם החברים מהמילואים. מעולה, תעלו. וגם כל שכבת יוד בית מאות גלייכר. יש מקום, תעלו. מהיום אפשר להעלות כמה שרוצים בענן של בזק. ועכשיו ענן משודרג המאפשר לשמור ולשתף אין סוף תמונות וידאו ומוזיקה באפס שקלים. הורידו עכשיו את אפליקציית בזק קלאוד. בזק, הכי טוב בבית.